שלום, אני יוחנן מחברת שמע. היום אנחנו נדבר על ערכות מיקרופונים לתופים. אנחנו נדבר על ערכות מיקרופונים של פיבי וגם על ערכות מיקרופונים של אודיו טכניקה. הערכה הראשונה שאנחנו רואים היא של אודיו טכניקה. בערכה הזאת יש 7 מיקרופונים, יש גם אופציה לערכה של 5 מיקרופונים. הערכה מגיעה בתיק קשיח לדיוד קל ולשמירה לאורך זמן. כל המיקרופונים מגיעים עם גוף מתכת, עמיד מאוד. יש לנו פה ערכה שלמה שכוללת בעצם מיקרופון לבייס דראם, 2 מיקרופונים למצילות ועוד 4 מיקרופונים לתופים עצמם. כל מיקרופון מגיע עם תפס ייעודי בשבילו לסט של התופים, גם כן עמיד מאוד, נוח מאוד. הפתרון של אודיו טכניקה נותן לך מענה שלם לכל מערכת התופים. לא צריך להביא עוד מיקרופון, לא צריך כלום. פלאג אנד פליי. הערכה הזו שאנחנו רואים כרגע היא ערכה של חברת פיבי. בערכה הזו יש 5 מיקרופונים, הם מסומנים כל אחד בנפרד, לומר מה הייעוד שלו. הערכה הזאת מגיעה גם כן בתיק קשיח. כאן מתחת יש תפס למיקרופונים, מתחת למגש, 4 תפסים. הערכה הזו מגיעה גם עם כבלים למיקרופונים, הכבלים ייעודיים, עם פלאג זוויתי לנוחות מרבית בשימוש. אנחנו ראינו היום שתי ערכות למיקרופונים ותופים של פיבי ושל אודיו טכניקה. אנחנו מזכירים שאודיו טכניקה מגיעה גם בגרסה של 5 מיקרופונים וגם בגרסה של 7 מיקרופונים. אנחנו ממליצים לכם לבוא לכאן, לשמוע, להתרשם וכמובן לרכוש. נשתמע בשמע.